עובר מהר. אז אמרתי לו, טוב, סיין שלי, אני בא עכשיו אליך, אנחנו מקליטים, והקלטנו והוצאתי את האלבום, הוצאנו את האלבום, מה אני... כן, כן. הוצאנו את האלבום, מה עם אחרי, בתכלס אגב, זה יותר שירים של נדב משלי, אבל... אתה עשית את הריפים. אני עשיתי, טוב, זה אנחנו עשינו גם שותף. זה ביחד, אנחנו עשינו, זה שיר, לפי דעתי יש פוטנציאל מאוד גדול שלנו כצמד. במיוחד כי אנשים נתנו לי את התואר הממש ממש לא מחמיא, הנדב של נדב, שזה באמת נורא, באמת. שאני הנדב של נדב. הפלאסט וואן שלו. יאללה, יאללה, בלי עוד הרבה דיבורים, בלי עוד הרבה דיבורים, אף פעם לא היית בחול. ככה את אומרת. Thank you.
של סטרינגס או משהו. הכל בגלל נדב, הכל בגלל נדב. הכל בגלל נדב. יש! זה גם מנפל השיר. על זה חרב חורבן הבית. חורבן הבית? אה, אז חרב חורבן הבית, אז איך חורבן הבית? ממשלת החורבן. חורבן הבית. ממשלת החורבן. ממשלת החורבן בראשות נדב זאת. החורבן. שלום אני מאחמוד אחמד ידיע אישה אבן יש לי פשעסה יש לי פשעסה של האטום פשעסה של האטום לבין ויש לי מרותם סאבזי טוב אז